איזה תיק? 11. אני פותח את ישיבת הוועדה היום 18/4/96, העדה הראשונה. העדה הראשונה היא הגברת ציוויה דמרמרי. כן. בתיק 111/96. ואני מזכיר לך, גברת ציוויה, שאת צריכה לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. האמת, אני דובר יותר. כן. עכשיו, מי שכתב, את כתבת את הבקשה? או מישהו מהילדים שלך? לא כתבתי. אני לא יודעת לכתוב ולא כתבתי. טוב, בסדר. אבל לא כתבו שום פרטים, ואת צריכה לספר לנו הכל מההתחלה. כן, כן. אז אני אשאל אותך כמה שאלות. טוב. קודם כל, אתם באתם ארצה, כתוב פה שהוא, הבן גואל, נחטף ימים ספורים לאחר שעלינו ארצה. מאיפה באתם? אנחנו באנו מתימן. מתימן. כן. באיזה שנה את זוכרת? אני זוכרת, שנת 51. שנת 51? כן. עכשיו, אני מבין מזה שגואל נולד בתימן. כן, הוא נולד בתימן, ואחר כך לא אחרנו ונסענו. נשארנו בדרך יותר מתשעה חדשים. הוא היה כבר על השד שלי. זאת אומרת שהוא נולד איפה? הוא נולד בעיר סעדה. בסעדה, בתימן. כן, בתימן, היינו בתימן. וכמה הוא היה כשהוא עלה לארץ? אנחנו הגענו פה והוא בן שנה. שנה. שלחו אתכם לעין שמר אחרי שבאתם? כן, אנחנו ראשית כל באנו ללוד. נתנו לנו שם לאכול ולשתות. ובמכונות נסענו עד תל השומר. תל השומר או עין שמר? עין שמר, עין שמר. עין שמר. עין שמר. כן. ואתם הייתם שם באוהלים? אנחנו הגענו ואין עוד אוהלים. אחר כך באו פועלים וסדרו לנו אוהלים, נתנו שמיכות ומיטות. וגואל היה איתכם? היה איתי. באוהל? כן. עכשיו, מה זאת אומרת הוא נחטף? הוא מהאוהל הוא נחטף? אני לא יודעת מה זה. אנחנו הגענו בעין שומר, נתנו לנו אוהלים והכל, ולפנות ערב באיש ואישה. אני לא יודעת אם הם רופאים, הם אחים, אני לא יודעת. אמרו צריכים לקחת כל ילד למעון, שיתפלו בהם שם. אמרתי, אני עוד מניגה אותו. אמרתי, תבואי כל שלוש שעות, תניגה אותו. אז הייתי הולכת כל שלוש שעות. אז זה מתחיל מזה שהוא היה בבית ילדים, כן? בית תינוקות. בית תינוקות, ואת היית הולכת להניק אותו. כל שלוש שעות. כן. פעם אחרונה ביום בתשע. הייתי הולכת בתשע בערב, מניגה אותו, מחליפה, והולכים הביתה. כמה זמן זה נמשך? אני באמת לא זוכרת אם זה בערך. ככה בערך שבוע וחצי. כן. ואחר כך? ואחר כך בערב יום שלישי הלכתי לניג אותו, היה לי חברה עוד על ידי, יש לה ילדה. כן. אז אנחנו הלכנו בתשע, הגענו. נתתי לו לשתות מהשד, נגדתי אותו ואחר כך רחסתי אותו וסדרתי אותו והשכבתי אותו. אמרתי, יואל, גואל, אני הולכת לישון. אני באה מחר. אני מדברת טוב ערבי. כן. כי
אבל הוא היה בן שנה, הוא כבר הבין? ככה הוא עושה, בראש שלו. הוא עושה, הוא אומר, בסדר. הוא זוחק, אמרתי, תישן, אני הולכת בבוקר, אני... הלכנו מאס, לא? בבוקר, בחמש אנחנו צריכים לבוא. כן. הגעתי בחמש, הילדה של החברה שלי במיטה, גואל איננו. אז אני שואגת, אמרתי, איפה הבן שלי מפה? איפה? אני שואלת כל אחד, חיפשתי בעולם שם, לא מסעתי. אחר כך חזרתי לחדר אחים, שם, אחים וחיות. אז אני אמרתי להם, איפה גואל? אני בערב הלכתי מפה, הוא פה. אז כל אחד עושה ככה. עושה סימן בידיים שלא יודע. כן, הוא לא יודע, אני לא מבינה עברית, הוא לא דבר אותי, לא בעברית ולא בערב. ואחר כך התחלתי לסעוד, סעקתי, ובעלי בא. אמר, מה יש לך? אמרתי, אין לנו, ג'ואל, אין לנו. אחר כך התחלנו לסעוד, התחלנו לחפש, התחלנו, כל אחד. שותק, כל אחד שותק. הייתה אחת אישה, אותה צבאיה, אמת. אז היא אמרה לי, היא אמרה תראי, תזהרי, הם גונבים אותם ומוכרים אותם. איך לא, תחזרי על זה, מה היא אמרה? היא אמרה לי, תזהרו, הם גונבים אותם ומוכרים אותם. אמרתי, איך יכול להיות אם קרו יהודים? אמרה, כן, הם מוכרים אלה שאלהם ילדים. לוקחים אותם לעפולה ומשם נותנים להם. עוד אז ב-1951, היא אמרה לך שלוקחים ילדים ומוכרים אותם. כן, היא אמרה לי ככה. מי זו הייתה, זו אמא ספונג'ה? הייתה תימניה או אשכנזיה? אני באמת לא יודעת, היא בלי מטפחת, והיא עם לבן, אני לא יודעת מילה עברית בכלל. והיא כנראה לא, היא אמרה לי בערבי, היא אמרה לי ככה, בערבי. בערבית? כן, היא אמרה לי, חסיש מנבניש, הם יקחו אותו ויביאו. תשמרי, בביאו, מוכרים, כן. ואחר כך הלכנו, יסע אחד אח, הוא נמוך כזה, אז הוא אמר לי, מה את צועגת? הוא אמר לי ככה, אמרתי, הבן שלי לקחו אותו מפה, אני אתמול הלכתי והוא פה. הוא אמר, יכול להיות שהוא לא הרגיש טוב לקחו אותו בית חולים, איזה בית חולים אמרתי, אמר פה, על את בית תינוקות. הלכנו לבית חולים. לא השארנו מתה, ואנחנו סועגים, בעלי היה מרביס על עצמו והכל. כל אחד אמר. באיזה בית חולים? שם היה. במחנה עצמו. היה במחנה עצמו, כן. כן. גם בבית חולים כל אחד אמר, ככה, רק עושים ככה. הלכנו למשטר, משטרת שם, אין שומר. אמרנו להם, סעגנו שם, אמרנו לקחו את הבן שלנו, לא יודעים איפה הוא. אז כל אחד, אמת, כל אחד עושה. ונשארנו שמונה ימים, ואנחנו מסתובבים בכל מקום. אני בחדרים לראות אולי נשאל זה, נשאל זה. אין גול ואין עוני. ואחר כך בעלי לקחו אותו לבית חולים, ואני חזרתי לשריף שלי עם הבן שלי השני. אף אחד לא אמר לך שהוא מת. אף אחד לא אמר לי שהוא מת, ואף אחד רק אומרים ככה, אמרתי לך. הוא אחד הופך את הידיים שלו. גם לפי דרשה אני תדע לו. תגידי, אתם קיבלתם אחרי הרבה שנים צו גיוס מהממשלה? אנחנו כן, זה מה שרציתי להגיד לך. כן? אנחנו קיבלנו צו גיוס, ואנחנו הובלן, אנחנו מטומטמים. לא ידענו שזה במה צריך להחזיק אותו, אמרנו מה הם שולחים לנו והם יודעים שהם לקחו אותו. אמרנו ככה, והחזרנו אותו בטבע, טבע דואר, יעני לאלה ששלחו. ויותר לא שלחו? רק פעם אחת? יותר לא שלחו, רק פעם אחת. והוא היה בן הבכור? לא. היה לי שניים מתו בתימן, ואחד זה שנפל במלחמת יום הכיפור. היה בן 3.5. ויש לכם את תעודת הזהות שלו? אין לנו, מי? אין לכם. אין לנו. את המספר תעודת זהות שלך יש לך? אין מסמך. כי זה צריך להיות מספר שוטף אחרי זה. לא. הוא נולד בתימן, נכון? הוא נולד בתימן, כן. אז יש תעודת עלייה, תעודת... אני לא יודעת מה זה תעודת עלייה. שגענו פה,
הלכנו לפתח תקווה ונתנו לנו תעודת זכות. זהו. ואנחנו היינו מסכנים שאנחנו לא ידענו עברית לדבר. זהו. לפני 20 שנה בא איש ואישה, בא חור ובחורה. אז הם חקרו אותי, הספרתי להם. אמרתי מאיפה אותם, אמרו משרד הפנים. הלכו, ובמהמת נעשה לנו גם, הזמינו אותי, הלכתי והספרתי להם. ובאו בשלושה חדשים אלה, שלוש פעמים באו לחקור אותי. לחקור? לחקור, כן. חוקרים, זה מה יש לי להגיד, סבלנו כל הזמן. אין לכם איזה מסמך בבית? אין לנו. שום דבר? אין לנו. אנחנו גנבו לנו את הבית פעמיים. אז לקחו כל... הבן ראובן נולד פה בארץ? כן, ראובן הוא אשר. ראובן בן 40 ואשר בן 37. איפה הוא אשר? הוא עובד. הוא נולד בארץ? פה, כן. כולם זהו, בן 40 זהו, הוא נולד בארץ. אנחנו ניקח את תעודת הזהות שלכם. לפי זה, הוא היה הבן השלישי? הוא היה הבן השלישי, כן. כשבאתם לארץ, באתם עם 3 ילדים. לא, באנו עם 2, עם גואל ועם עזרה. אחד בתימן הוא נפטר. בסדר. איפה מספר? זאת אומרת, הוא צריך להיות בעל תעודת זהות. זה 31 והיא 29 היא 31 זה הבא 32 אז גואל צריך להיות בסביבות 30 ומשהו כי היא באה עם ילד יותר גדול מגואל הוא היה צריך להיות בן 26, 27 אנחנו מדברים על התעודת זאת לפי הסדר של הילדים הוא היה כאשר באתם כן הוא היה הגדול בין הילדים או השני? לא, הוא היה שלישי. שלישי. לא, לא, אבל כשבאתם לארץ רק 2 ילדים. רק 2 ילדים. עזרה. בסדר. אנחנו רוצים לדעת. עזרה היה יותר גדול מגואל? עזרה הוא היה בן 3.5. בסדר. אז הוא היה לו 34, בדיוק. כן. אז 34. כן. שם המשפחה שלכם זה מתימן, דמרי או דמרמרי? דמרמרי. דמרמרי. כן. טוב. תודה רבה לך. תהיה בריא. העדה הבאה היא הגברת מלכה שפשוביץ' בתיק 170/96 בקשר לאחותך, סימה? כן. אני
לא, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. שם משפחתך הקודם זה גולדשטיין? גולדשטיין. המשפחה עלתה מאיטליה. מאיטליה. בשנת 48. כן. זוג הורים וחמישה ילדים. כן. עכשיו בערך בשנת 49, למה בערך? זה היה בשנת 49 או 50? לא, 40, אולי 50. 50 זה כבר היה. כבור... אחותך סימה חלתה. כן. היא באה מאיטליה או שהיא נולדה פה? היא נולדה באיטליה. נולדה באיטליה, כן. בת כמה היא הייתה כאשר היא חלתה? היא הייתה 4-5 חודשים. שהיא חלתה... כן. בת 8-9 חודשים. כן. והשפזתם אותה בבית חולים, איזה בית חולים? אני חושבת דונולו. ביפו. גבעת עלייה. איפה אתם גרתם אז? באותו מקום, בגבעת עלייה. בגבעת עלייה, אהה. ישר מאיטליה לגבעת עלייה לקחו? קודם היינו בבית עולים, כן, אבל... איזה שבוע. באוהל. אבל... בבקשה. האשפוז שלה היה ביוזמת ההורים. זאת אומרת, זה לא כמו במחנה עולים שבאה אחות ואמרה... תאשפזו. ההורים לקחו אותה לבית חולים. כן. וכעבור כמה ימים אמרו שהיא נפטרה? היא כן. מישהו ראה אותה לפני שהיא נפטרה בבית חולים? האמא ראתה אותה. כן. כי היו צריכים לשחרר אותה הביתה. זאת אומרת, אמרו לאמא ש... באחד הימים הקרובים ישחררו אותה. כן, אמרו לאמא שנשחררו. וכאשר היא ראתה את האחות, את אחותך בבית חולים, כאשר אמרו שישחררו אותה, היא כבר לא ראתה אותה. אמרו לה ישר שהיא נפטרה. אז מתי אמרו שישחררו אותה? לפני זה יום אמרו לה, כשהיא באה ל... והיא ראתה אותה כאשר אמרו לה? כן, באותו יום היא ראתה. ואיך היה המצב הקטנה? אמא אמרו... את זוכרת? אמרו שמשחררים אותה, אז היה יותר טוב. את יודעת למה השפזו אותה בבית חולים? מה היה לה חום? שלשולים? היה לה חום, כן. עכשיו, מה שנתן לכם את הרעיון שאולי היא עוד חיה... היה איזה מסמך שקיבלתם ממשרד הפנים, לא? כן, כן. ויש פה העתק או צילום של המסמך. כן. שאומר סיימה ויש לה מספר זהות. כן. שהתושב, כלומר סיימה, חדל להיות תושב ביולי 63. כן. מי נתן את מספר תעודת הזהות הזאת? משרד הפנים ברחובות. בשביל לקבל את המסמך הזה, את ביקשת פרטים על סימה גולדשטיין. כן. הבת של חיים. כן. וזה הכל? כן. לא היו לך פרטים נוספים? לא. את נולדת גם כן באיטליה? לא, ברומניה. המספר הזה, שמספר הזהות, הוא קרוב למספר הזהות? הוא קרוב לשל, כן, לכולנו. זאת אומרת, אין פה טעות. לא, אין. זה מספר רץ. כן, רץ. כן. אתם קיבלתם צו גיוס אחרי? לא. לא קיבלתם כלום. הכתובת שבמסמך גם כן נכונה? רחוב תל אביב יפו 108? אתם גרתם שם? לא, אנחנו באותה תקופה שסימה הייתה איתנו, גרנו בגבעת עלייה. אני לא יודעת אם יש רחוב כזה. אז מה זה רחוב תל אביב יפו? 108. גרתם פעם באזור הזה? ב-185 גרנו. באיזה רחוב? גבעת על... רחוב 185, מספר 31, זה אני זוכרת. כן, זה כן. אבל לא גרתם אף פעם ברחוב תל אביב יפו. זה קראו לזה תל אביב יפו.
גבעת על... חוץ מזה יש לנו את תל אביב יפו, כתוב בפירוש רחוב תל אביב יפו. לא, אנחנו גרנו בגבעת עלייה. יותר פרטים אין לך? לא. פניתם לוועדות קודמות? לא. את רואה דבר מעניין, היא נולדה... את באת עם המשפחה? עם כולם באנו. אה, זה בסדר. אז רואים שיש מספר רץ. 864 867. אני רק רוצה לומר לך שהפיסת נייר שאת כותבת בבקשה, זאת אומרת התעודה הזו, כן, היא תעודה שנתנו ב-63, כן, 64, לכל מי שלא התפקד. את יודעת, עשו מפקד אז ורשמו את כל מי שמסר את הכתובת, את תעודת הזהות וכו'. אבל היו כאלה שלא מסרו. כנראה שהיא אולי לא מסרה מפני שהיא לא הייתה בחיים, אנחנו עוד לא יודעים. אתם טוענים ש... כן, עד 60 ו... אבל התעודה הזו היא טיפוסית לאנשים שלא היה רישום שלהם בשנת 63 במשרד הפנים. הרבה אנשים קיבלו את זה. אבל עד 60... אבל עד 61 היא הייתה בחיים. למה את אומרת 61? פה כתוב יולי 63. 63. מפני שפה כתוב שהיא חדלה מלהיות תושבת הארץ ביולי 63? כן. אז זה בדיוק מה שאומר לך שופט כהן, שיש הרבה תעודות כאלה, ואנחנו ראינו הרבה תעודות כאלה של, עם אותו נוסח של התושב חדל מלהיות תושב הארץ ביולי 63. טוב, תראי, אני רק אומר את זה דרך אגב, כי שלא תהיינה טעויות יותר מאוחר, אבל אנחנו נבדוק את זה כמו שאנחנו בודקים את יתר התיקים. תודה רבה לך. תודה. יש עוד מישהו? כן. סימן טוב, ברכה. כן. אז אני מזכיר לך, גברת סימן טוב, שאת צריכה לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ו... אני רוצה לשאול אותך, את היית באותה שנה, 49, היית תושבת הארץ או עולה מאיזה מקום? עולה. מאיפה? היינו בבית עולים ברחובות. לא, אבל מאיפה באתם? מהודו, בבומבי. באיזה שנה? 49. 49. וכשבאתם שיקנו אתכם בבית עולים בנתניה? לא, ברחובות. ברחובות? כן. יש פה קצת בלבול, יש לכם, את מזכירה שלושה מקומות. כן. אז קודם כל את אומרת, הייתי עולה חדשה ואינני זוכרת אם זה היה בבית ליד, את הבית חולים, אני לא זוכרת באיזה בית חולים לקחו אותי, כי היה ברית יצחק של אחי. ביום שבת היה ברית שלו. כן. אנחנו היינו בבית עולים ברחובות. אז הלכנו לברית של אחי. בנתניה. אז בליל בנתניה. כן, בנתניה. שם, כן, בבית עולים נתניה. אז שם קיבלתי כאבים בליל שבת. בדיוק. והגברים לא היו, הם יצאו לטיול קצת לשפת הים. אז אני קיבלתי כאבים ואף אחד לא היה בתוך האוהלים. ילדתי, אז תכף, עד שאני ילדתי כבר באו הגברים, אז לקחו אותי למרפאה. בנתניה, כן? במרפאה, כן. אז שם הם לקחו את התינוק ועטפו אותה, נתנו ביד של עליו השלום בעלי, ביד של בעלי, ועם מגן דוד לקחו אותי לבית חולים, אבל אני לא ידעתי מה, איזה בית חולים. היינו עולים חדשים, לא הייתי יודעת אפילו לדבר עברית כל כך.
עד היום את לא יודעת באיזה בית חולים. עד היום אמרו גדרה, אבל אני לא יודעת אם זה באמת גדרה או שקרוב לנתניה איזה בית חולים, אבל זה הרבה זמן לקחת שהגענו. בערך איזה שעה טוב, יותר. תראה, נתניה וגדרה זה מרחק גדול. כן. אולי חדרה. חדרה, אני לא יודעת, איזה שיותר קרוב כנראה, אני לא יודעת, כי זה היה הרבה בסדר. דרך. בכל אופן, את ילדת במרפאה בנתניה. כן. זאת הייתה לידה ראשונה שלך? כן. את לא הנקת את התינוק אפילו פעם אחת? שום דבר. בבוקר אני ביקשתי מאחות, איפה התינוקת שלי? Where is my baby? לא ידעתי לדבר, רק מילים אנגלית פה. אז היא אמרה, shut up, shut your mouth. אז אני התחלתי לבכות, אמרתי, למה? Why? אז היא אמרה, your child died. אמרה, הבת שלך מתה. אז אני בעברית בכיתי, אמרתי, איפה? לא ידעתי, איפה הילדה? אז אמרו, ילדה שלך מתה, והיא נתנה לי גם סתירה תוספת. נתנה לי סתירה, תשתקי, אל תצעקי ואל תבכי. אז כבר שתקתי והרגשתי מאוד לא טוב. בא לי, סיפרתי לו עליו השלום, כך וכך היה. אומר, מה? אומר, הילדה, התינוקת תפסה את האצבע שלי ככה. איך? תוך 3-4 שעות הילדה תמות? אין דבר כזה, אני לא מאמין בדבר כזה. אז כבר לא ידענו איפה לגשת, מה לעשות, מה להגיד, לא ידענו שום דבר. כתוב פה שנהיה לך נהיה שטף דם? כן, אז קיבלתי כבר שטף דם, שם הרגשתי מאוד לא טוב. אחרי זה כבר 3 פעמים עשו לי ניתוח בחזה, כי בירושלים כבר הייתי, בפרוג'יני. שם עשו לי ניתוח 3 פעמים, 6 חודשים אני הייתי עם יד על התחבושת ועם כאב חזה. עכשיו, בסוף המכתב את חוזרת כנראה למקרה כאשר הילדה נולדה. כן. זה היה במוצאי שבת, לא? בליל שבת אני ילדתי. בליל שבת. בליל שבת. ונשארת במרפאה? ונשארתי בבית חולים, במרפאה. אני חושבת שביום שני, ראשון... פה כתוב שביום ראשון... באו. כשבא כן. בעלך... הביאו לו קופסת נעליים. כן, ואמרו... הביאו בתוך קופסה נעליים, והוא היה עם טוריה ביד, וקופסה נעליים אמר, מי זה פה? שם כזה, נתנו את הכתובת של האמא לו, כי אני לא גרה, לא הייתי גרה שם. אז הם אמרו, בואו, אנחנו צריכים לקבור את הילדה. אז בעלי אמר, תראה לי, אני רוצה לראות. אומר, לא, אנחנו לא מראים את זה, ולא ידענו. אמרנו, אולי לא, כן. אז אמר, מה אתה רוצה לשים את השם שלה? תכתוב את השמה, אנחנו לא יכולים לקרוא בלי שם, אז בעלי אמר עליו השלום, אני רציתי לקרוא לו שרה. שרה, כן. כן, אז לא יראו לנו, לא שום דבר, אומר, ברכה, אני תפסתי את הילדה על היד שלי, ילדה גבוהה, נשמה היה, אבל פתאום הביאו לי בקופסה של נעליים, אני התפלאתי, אמרתי, מה פתאום, איפה היא הייתה ואיפה הקופסה הזה? אז הם לא הראו לי, הוא התחיל לבכות. אבל זה היה יומיים אחרי הלידה. יומיים שלוש, כי אני לא זוכרת, כי אני לא הייתי בבית שהביאו ולקחו, אני הייתי בבית חולים. אבל הוא היה בקבורה, קברו שם משהו? אומר, קברו, אבל לא ראו מה יש בקופסה, כלום. כן, אבל... הוא היה במקום שקברו? אני לא יודעת אם הוא היה, לא היה, לא. אני לא יודעת. את זה אני לא יודעת באמת, למה אני אשקר לכם? מי כתב את המכתב? הבת שלי. אז היא כתבה שהם הלכו ואמרו שקברו אותה, זאת אומרת הם הלכו וקברו אותה ובאו שוב. אני לא יודעת אם בעלי הלך, לא הלך, אני לא יודעת, כי לא יכלתי כבר, היה כואב לי לשמוע, הוא לא אמר לי גם כן. הוא אמר, שמו אותה בקופסה של נעליים ואמרתי, תפתח, אני רוצה לראות את הילדה, אמרו, לא אסור, וקברו את הילדה. אני לא יודעת שום דבר. ואת לא יודעת אם הבעל היה נוכח בקבורה. אני חושבת שכן הוא היה, אני לא יודעת, כן. לא יודעת בדיוק. אבל יותר לא הלכו לשם. יותר שום דבר, לא שמענו, לא היה שום דבר.
גם לא קיבלתם שום דבר. צו גיוס או שום משהו דבר כזה לא. כן. טוב, גברת סימן טוב. תודה רבה. נראה מה אפשר לעשות. אתה אמר מנשה רחמני? כן. כן. אז מעיד מר מנשה רחמני בתיק 172/96. ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. תגיד לי מר מנשה, שנדע, יפה רחמני זו אחות שלך? אחות, כן. עכשיו ההורים עלו מפרס בשנת 52. כבוד השופט, יש הרבה דברים שלא ברורים והרבה דברים עמומים בנושא הזה. ההורים כבר לא בחיים וככה מדברים שאני דולה, אני הקטן בינם במשפחה. אני הכי קטן. טוב, אלה דברים ששמעת בבית. ששמעתי שעדיין מי שנשאר בחיים, דודים או זה שניסיתי לדלות עדויות או דברים כן. שזוכרים. ויש אנשים מאוד צלולים, למרות שהם מבוגרים והם זוכרים דברים, ולכן אני פה. אז מה שאתה אומר, אתה אומר על סמך מה ששמעת, מבני משפחה יותר כן. מבוגרים. בבית כמעט ולא דיברו על הנושא הזה. אבל אתה בכל זאת, כנראה שיש לך תעודת זהות של ההורים, לא? של ההורים, כן. כי יש לך את מספרי הזהות שלהם. כן, כן. עכשיו, הם עלו מפרס בשנת 52, לפי מה שאתה כן, כן. שמעת. כן. והבת, אחותך יפה, כן. באה איתם או שהיא נולדה פה בארץ? כן, זהו, פה יש בעיה. הם, לפי הדרכון של האבא, לאבא היה דרכון, ככה התברר לי אתמול בערב שבררתי, זה נמצא אצל האח בתל אביב. כן. כי לכן גם הם לא הגיעו לעיל, כי זה שעה מוקדמת ולא יכולו להגיע. מסתבר שהם עלו כן ב-52 והם חנו בשוויץ. ככה כתוב בשבוע הם היו בשוויץ. עכשיו, בין הטיסה, לא יודע, בשבוע הזה היא נולדה. בשוויץ או כנראה שכן, כי כן. הגיע לארץ ובארץ נתנו את תעודת זהות הזאת שרשומה אצלכם. אז כן. היה שבוע של חניה בשוויץ ושם כנראה היא נולדה. טוב. זה דבר שהוא לא ברור כל כך, אבל יש מסמך אחד שיכול להעיד. חותמת של... זה בסדר, רואים שהמספר תעודת זהות שלה זה מספר רץ של ההורים. נכון. אז זה ברור שהיא נולדה בחוץ. כן, אבל אם זה מתחיל ב-7 או מתחיל ב-5, סליחה? לא, נגמר ב-5. נגמר, לא, מתחיל ב... מתחיל ב-7. זהו, אז בדרכון לא רשום את ה-7, ככה אחי אומר. לא, אבל מה ש... תראה, מה שבדרכון לא רשום פה, גם ביחס להורים יש פה תעודת זהות. כן. שהיא גם כן מתחילה ב-7 ונגמרת ב-1 ו-2, זאת כן. אומרת... ואז יש את ציפי שזה 3, ומושה שזה 4. בדיוק. ואחר כך יפה. ויפה זה 5. זאת אומרת, היא השלישית. כן. היא השלישית. יפה. טוב. עכשיו, הם לקחו אותם כאשר הם הגיעו למעברה, שאז נקראה הרטוב, והיום זה בית שמש. זה מה שכתבתם. כן, אבל יש דברים לא ברורים גם בעניין הזה. טוב, במשרד הפנים, כשאני ניסיתי לברר והעלו את זה במחשב, אז מסתבר שהיא שייכת בכלל לכפר יונה, שהם גרו שם ההורים, כן? אני לא יודע אם קודם... גם כן גרו? גם גרו בכפר יונה. עכשיו, ארטוב זה בית שמש היום. עכשיו, הם גרו בארטוב אז. לא, אבל כשהיה מקרה עם יפה, כן. אחותך, הם גרו בארטוב, נכון? כן, אבל כן, לפי הידיעות של הדודים... לירושלים? כי לקחו אותה לירושלים. לבית חולים בירושלים. בדיוק. איזה בית חולים אני לא יודע. מה היה בשליטתנו, מה לא היה, אני לא זוכר. כתוב, אתה כתבת את הבקשה. כן, בערך, כן. כתבת כנראה להדסה עין כרם.
כן, זה לא ברור, הבית חולים לא ברור. זה סתם ככה השערה שלך? השערה שזה קרוב לבית שמש, שזה קרוב לארתוף. בגלל הקרבה לבית שמש. כמה זמן זה היה אחרי שהגיעו לארץ? היא הייתה עוד... כן. בת כמה היא הייתה בערך? זהו, מסתבר שהדוד אומר שהיא הייתה בערך בת 5-6. כן, כבר הייתה בת... בהמשך אני אוסיף מה הדוד הזה מספר. אז זה היה בשנת 57-8 המקרה? תראי, אם היא נולדה, כן, אם היא נולדה ב-50 ו... במשרד הפנים, תעודת פטירה 64 במשרד הפנים. לא, היא נולדה ב-52. זה מופיע בשלגי. מופיע שהיא ב-54, בשלגי מופיע. בשערי צדק ויתקרה בפברואר מופיע בשלגי פירוט. אתם פניתם לוועדת שלגי, הוועדה שלפנינו. כן, אני לא הייתי מעורב בעניין הזה, זו אחות הגדולה טיפלה בזה. כן, ויש תשובה של ועדת שלגי שהיא נפטרה בשערי צדק בפברואר 54 ונקברה בהר המנוחות בירושלים אחרי 3 ימים. יש פה גוש, חלקה, שורה, אתם לא יודעים... לא יראו להורים שום דבר. אתם לא קיבלתם תשובה... אנחנו להפך, אנחנו קיבלנו צו גיוס בגיל 18. משהו שמחזק... את הפרטים שציינתי, אתם לא קיבלתם משום גורם. לא ידעו לנו כלום, להורים לא יראו. כי אתה יודע שהיה ועדת שלגי טיפלה גם כן. כן, בואו. שלפנינו. אז אם יש מקום, אני מוכן לא יודע. יש דברים ברורים? אפשר לתת לך את המסקנות שלהם, אתם יכולים לחפש. למה עד עכשיו זה לא הגיע אלינו? יש פה גוש אחד או וו, חלקה ג' שורה ב' מספר 6. כדאי שתלכו לשם לבדוק. רגע, אני רוצה לרשום לי... הוא ייתן לך את התדפיס. כן. כן. וזה דבר שהוא סגור מבחינתכם? זה מה שקבע הוועדה? לא, עוד לא סגור. יש לך פה את ועדה. אני אומר, זה מה שאנחנו יודעים על הוועדה הקודמת. אני לא אומר אם זה נכון או לא נכון. אבל במשרד הפנים רשום שהיא נפטרה ב-64. אנחנו עוד נבדוק. אבל ברגע שיש נתונים כאלה מדויקים, כדאי שתבדקו, תנסו. תמוד. אבל זה לא אומר שמה שהוועדה, אנחנו לא מתייחסים. אלא מוסרים לך את זה כאינפורמציה. כן. אתה יודע מי פנה, מי מהמשפחה פנה לוועדת שלגי? אני זוכר שהאחות הגדולה פנתה אז, לפני הוועדה אפילו, לשולמית אלוני, ואז חברת הכנסת, ולא יודע מה היא עשתה עם זה. אבל אנחנו לא קיבלנו שום פירוט של חלקה או גוש, להורים לא יראו מקום קבועה. זה גם מסביר מדוע לא קיבלתם צו גיוס או משהו. קיבלנו צו גיוס. כן, קיבלתם. שלה? כן. של יפה. כן, קיבלנו. אז איך... אנחנו קיבלנו גם לפני חודש תעודת פטירה, שאחרי שבועיים ביטול התעודת פטירה. יש פה דברים מאוד לא ברורים. יש לכם את כל המסמכים האלה? יש לך? כאן? יש אצל אחי, הוא גר בחיפה, יש לי את זה אצלו. אם אתם רוצים... תראה, אני אגיד לך את האמת, כבוד השופט. אנחנו לא רצינו לנבור בעניין הזה. לא רצינו לכנס בכלל העניין הזה. מי שדחף זה אני שמאוד מתעניין ורוצה לדעת מה קורה, ואחות הגדולה שזוכרת דברים ממנה, ושזוכרת אותה. יש גם דוד שיכול להעיד, ושמו יעקב רחמני. תראה, אם יש לכם, אם אתם יכולים לעשות צילום מתעודת הפטירה, ומצב הגיוס... תו גיוס לא נמצא. אתה אומר ש... אני זוכר, כן, בהישג, לא, לא. לא שמרתם אותו? לא, אבל אני זוכר שזה רץ בבית הרבה פעמים, מגיל קטן מאוד, שהגיע צו גיוס והיינו ממש מדברים על זה הרבה. איך הגיע צו גיוס ואיך הגיע? אף אחד לא עיז להרים קול או להמשיך ולטפל בעניין הזה. האם יש לכם מסמכים, כל מסמך? מסמכים, מעט מאוד מסמכים. מעט מאוד מסמכים. תשלחו, תשלחו. לפי המספר של התיק שרשום על ההזמנה, 172 על 96. נכניס אותם לתיק. כן, כן. הנה פה. זה מספר התיק, ככה ש... כן. תשלחו לפי המספר הזה. בסדר.
תודה רבה לך. עוד שאלה אם אפשר לשאול? כן. מה קורה הלאה? מה עושים? מה... אנחנו מטפלים באיזה 500 תיק, ואנחנו עוד לא יכולים לתת שום תשובות. אבל יש לכם יעד שאתם צריכים לסיים את כל העניין הזה? שנה מסוימת? שאתם צריכים לסיים את הוועדה ולכנס יותר לבדיקות? לא, אנחנו שואלים את כל מי ששואל, אולי הוא יודע. אתם יוצאים לשטח? אתם יוצאים לראות דברים? אבל לא הולכים לכל מקרה. אנחנו יוצאים יצאנו לבתי קברות, ועוד נצא לאלה שלא היינו בהם. כן. אבל זה לא שייך לכל מקרה לחוד. כן, היו לי עוד דברים להגיד, אבל אני מבין שפה אתם קוטעים אותי. אתם קוטעים אותי. למה אתה לא ממשיך? תגיד. כי אני רציתי להמשיך. אני רציתי לדבר על דוד קרוב. תראה. כן. אותי זה... יש דברים ברורים שלי. אותי זה מדאיג שאתם כל כך הרבה רוצים לדעת מאיתנו, ולא נותנים לנו שום אינפורמציה. וכאשר באה שמיעה, אתה בא ואתה לא יודע שום דבר, ואתה לא בטוח בשום דבר, ויש לך אחות שהיא מעוניינת, ובמקום שאתה תבוא, היא הייתה צריכה לבוא, והיא לא באה. תראה, זה שלא הגיעו, זה לא אומר שאני לא צריך לטפל בזה בכובד ראש בעניין הזה, ולא להגיד שלא באו ולא מחפשים ולא משקיעים. מישהו אמר שלא נטפל? לא, אני מבין שאתה אומר לי שאנחנו לא רציניים או משהו כזה במחאות. נכון, אז זה בכלל לא נכון. אני אומר את זה, אז אחותך הייתה צריכה לבוא, ויש לכם מסמכים, הייתם צריכים לה... אני מוכן להגיע איתה, ולמשיך לטפל בעניין. לא, אנחנו לא יכולים להקדיש עוד זמן, אתה תשלח לנו איזה מסמכים שיש לכם. כבוד השופט, מדובר פה בילדים, מדובר פה בבני אדם. לטפל בהם עד הסוף. אבל יש כבר ועדה שמצאה שיפה נפטרה. כן, למה קמה ועדה נוספת? כי ביטלו את הוועדה הזאת, לא מתייחסים אליה בכלל לוועדה הקודמת. לא נכון. אז למה אתם פה? הוועדה הקודמת עסקה... היו הרבה ספקות לוועדה, סליחה. אני עקבתי אחרי הוועדת שלגי, למרות גילי הצעיר. אנחנו לא יושבים כוועדת עירור על הוועדה ההיא. הוועדה ההיא עסקה במסמכים, זאת אומרת, היא אספה תעודות פטירה ותעודות לידה ורשימות של חברות קדישה וכל מיני, ותעודות פטירה ורישיונות פטירה, כל מיני דברים כאלה. ומה שהיא מצאה שם, אינפורמציה, היא הגיעה למסקנה. אם הייתה תעודת פטירה, אז היא כתבה שהילד מת בתאריך זה וזה. אנחנו נכנסים יותר עמוק לתוך העניינים, וגם באופן כללי יותר, ולא רק בנקודה של כל אחד ואחד. אבל יש לנו 500 בקשות בערך, ואנחנו נבדוק גם את הבקשות, במידה שיהיה לנו חומר שיכול לשפוך אור עליהן. אבל להגיד שאנחנו לא מתייחסים ברצינות, מפני ש... אתה בא, וכל שאלה ששואלים אותך, אתה אומר, אני חושב, אבל אני לא בטוח, החיות שלי... אני פתחתי בפתיחת דבריי, פתחתי ואמרתי שאני, יש הרבה דברים עמומים, והרבה דברים לא ברורים. אתה רוצה להוסיף משהו? כן, לסיכום. לסיכום, יש הרבה דברים עמומים. אין פה דברים חותכים. אין פה דברים של קבר, של מקום, שההורים ראו. יש פה הרבה דברים לא ברורים, ולכן אני פה. אבל מה אתה דברים... רוצה להוסיף עניינית לבקשה שלך? שתייחסו לזה בכובד ראש. זה לא צריך לבקש מאיתנו, אבל בכל אופן אתה יכול להגיד את זה. תודה רבה לך. תודה.
סליחה, את מדברת על גולדשטיין? כן. אני שואלת. אז מה שמך? דבורה. דבורה קציר. ואיך את? הבת. את הבת של מלכה. של מלכה. אני שואלת, האם מספרי תעודת הזהות שניתנו בעבר קיימים גם היום? כלומר, האם שינו אותם או שהמספר תעודת הזהות? כלומר, מספר תעודת הזהות, אם היא בחיים. עד כמה שידוע, לא משנים מספר תעודת זהות מיום הלידה עד יום הפטירה. כלומר, אם היא בחיים, מספר תעודת הזהות מלווה אותה. ודאי. לא, רגע. אם קרה משהו שהוא לא קשור, למשל, אם מסרו אותה לאימוץ, נניח, אנחנו לא יודעים עוד שום דבר, אז יכול להיות שכאשר הבקשה לאימוץ הגיעה לבית המשפט, לא היה מספר הזהות הקודם, ונתנו לה מספר זהות חדש, יכול להיות. מקרים ספורים, כן הלכה תעודת הזהות עם זה, ואז קל מאוד לאתר, לברר. אבל בדרך כלל, אם לא קרה משהו כזה שיגרום למי שמעוניין לשנות את או להסתיר את תעודת הזהות, אז תעודת הזהות מלווה את האדם מיום לידתו עד פטירתו. כי לגבי שם אני מבינה שאפשר לשנות, אין שום בעיה, אבל כן. לגבי מספר תעודת זהות זה היה קצת בספק. אצלכם העניין פשוט, כי היא נולדה בחוץ לארץ. כן. והתעודה זה מספר רץ. נכון. יש רצף. זה גם ברור שהיא שייכת אליכם. כל היתר זה מבחינה בסיסית. מה שקרה אחרי זה, זה... מותר לשאול שאלה של סקרנות. מה תהליך החקירה שלכם? כלומר, לאיזה כיוונים אתם הולכים לחקור? אנחנו עוד לא יודעים. יש כמה בעיות שקשורות בזה. והן, טוב, אני לא רוצה לפרט, כי הן קשורות לכלל המקרים ולא דווקא למקרה הזה. מה האותנטיות, למשל, של תעודות פטירה? כי יש אנשים שכופרים באותנטיות, אומרים שרופא נתן תעודת פטירה מזויפת. אני רק מזכיר טענות, אני לא אומר שאנחנו מקבלים אותן, אבל זה מסוג הדברים שאנחנו צריכים לברר. הנה למשל, איזה מקרה זה היה האחרון, שוועדת שלגי, הוועדה שלפנינו, קבעה שהילדה נפטרה ונקברה, ויש מקום מדויק של מקום הקבורה, ואני מביע רק דעה זמנית ולא לעניין, שתעודות כאלה צריך לכבד. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקחת חוקר ולהראות שבמקרה הזה זייפו גם את תעודת הפטירה וגם קברו שם מישהו אחר, או לא קברו אף אחד ושמו סימן על הקבר. זה כל מיני דברים שאנשים טוענים, אבל אנחנו עוד לא יכולים לקבוע עמדה. טוב, המקרה שלנו קצת יותר אופטימי, כן, תעודת פטירה בכלל, וגם לא הייתה קבורה, עד כמה שידוע לנו. במקרה שלכם לא הייתה קבורה. לא, אתם לא, גם לא פניתם כנראה לוועדת שלגי. לא פנינו לוועדת שלגי. טוב, אז זה... אני לא אומר שזה מחדל, אבל אין לנו בינתיים שום דבר מבוסס. נדמה לי גם שאימך לא ידעה בדיוק את בית החולים. חושבת שזה דונולוג. כן, ויש איזה חברה טובה שלה שגרו ביחד, והיא אישרה את העובדה שזה באמת היה בית חולים דונולוג. אני מקווה, אבל אני נותן לך דוגמה שיכול להיות מקרה דומה, שאנחנו נלך לדונולוג ונבקש לראות את ספרי הרישום. יגידו אין שם כזה. מפני שמי שמסר לנו, אני לא מדבר על המקרה שלכם, לא בטוח אם זה דונולוג או...
זה בית חולים אחר, הדסה, תל אביב. הם זוכרים שזה היה במרחק הליכה ברגל, כלומר הם מהבית הלכו ברגל. כנראה שזה היה באמת דונלד. בסדר, אנחנו מקבלים מה שמוסרים לנו ואנחנו נבדוק את זה. תודה. תודה. בשבת, בבקשה. תיק 163. מי יעיד? שושנה טווילי? את תמסרי עדות? בבקשה. העדה הבאה, שושנה טווילי בתיק 163 על 96. אני מזכיר לך, שושנה, שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. הפנייה שלך מתייחסת לשני אחים שלך, לא? שני ילדים שלי. בנים. כן. אז מי את חתומה, שושנה? וכתוב במכתב, שם דיווחה אמי על שני בניה. זאת אומרת שמישהו מהילדים שלך כתבה, כן, נעמי שלב כתבה. נעמי שלב כתבה. בסדר. טוב, סליחה. אז גברת שושנה, כן. את פנית בקשר לשני בנים שנעלמו. כן. באיזה שנים נעלמו? שנת 50 הראשון. הדסה בירושלים. 50 או 51? כתוב פה 51. 51, לא זוכר. והשני בשנת 52? כן, זה ברחובות. 52 זה ברחובות. אז קודם כל, אני רוצה לשאול אותך שאלות שאנחנו שואלים את כולם. אתם הייתם עולי תימן? עליתם מתימן? כן. באיזה שנה? 49. ולאן לקחו אתכם? לקחו אותנו לעין שמר. עין שמר. עין שמר? כן. עכשיו אין לנו שום פרטים ואת צריכה להגיד לנו, כן. ניקח אחד אחד, הראשון שנעלם, מה שמו? לא, לא עשיתי שם, לקחו לי אחרי לידה. לשני הבנים אין שם עדיין, נכון? כן, לא נתנו לי לידיים, כל הזמן בחייתי, ואיפה הילד, איפה הילד? רגע, רגע אחד. זה היה כשכבר הייתם ברחובות. אין פה, אין פה פרטים. הדסה בירושלים. לא, לא, אבל אתם עברתם מעין שמר? מעין שמר למושב מסלת ציון. ואז קרה המקרה עם שני ילדים. היה לי לידה, אז היה בירושלים בהדסה הישנה. זה המקרה הראשון. המקרה הראשון. בהדסה הראשונה. אז איך קרה המקרה? את ילדת את הבן שם בהדסה הישנה? כן. ו? ואיפה הילד? איפה הילד? לא רוצים לראות. בכלל לא הראו לך אותו? לא נתנו לי הילד לידיים. את לא ראית אותו אף? בחייתי, השתקעתי, איפה הילד? איפה הילד? לא נתנו לי לידיים. לא ראית אותו בכלל אחרי הלידה? לא ראיתי אותו ולא עלימו אותו באותו רגע. ו... אני ראיתי אותו בוכה ועלימו אותו באותו רגע.
מתי הוא בכה? מיד אחרי הלידה? אחרי הלידה. ואחרי זה יותר לא ראיתי? לא ראיתי אותו. מה אמרו? אחרי זה הם ביקשו אותו. מה אמרו שהוא... הילד מת, הילד ככה, נשמע לחכות. אני הייתי לא יודעת כלום בגיל 14, 15. אבל סליחה, בעלך... בעלי גם כן לא ידע עברית, לא ידע שום דבר, לא חגרנו, לא ידענו, זה לוקחים. לא ידענו. מת, מת, איפה הגופה, לא פגשנו. לא בקשנו. לא אמרו לא גופה? לא גופה. ולא איפה שקברו אותו? לא. אבל את פתוחה שזה בהדסה הישנה. בהדסה הישנה. זאת אומרת שאם נלך, נניח כן, שנלך הדסה. לראות את הרישומים שם. הדסה הישנה. שלגי מופיע רק על השני. מי זה ישוע או יהושע? זה היה ישוע עליו לחיה. שם המשפחה. שם המשפחה. הוא החליף בסבא בלבל. תווילי, זה מתימן, נכון? זה. ואתם החלפתם את השם לישוע? הוא היה ישוע, אבא שלו. היה מי, האבא, יהושע? כן, סבא. הבנתי, הבנתי. ואבא קראו לו יחיה? כן. באותן מסיבות, זאת אומרת מיד אחרי הלידה. זאת אומרת שישוע או יהושע זה שם הסבא, האבא של בעלך. כן. של האבא. ועכשיו נשאר... אבל יכול להיות שבבית החולים גם נרשם יהושע. בסדר. אז זה מאוד חשוב לבדוק היטב את ה... טוב, אז סיפרת לנו על הבן הראשון בירושלים. הבן הראשון. אז לקחו לי וסתערתי ממש, בחייתי, אמרו לי, ניקחתי של בית הברה, ניקחתי של כאן, באו להשיג לי כל מינה. אמרתי שום דבר, לא רוצה שום דבר, והיה לי בלב, הילד בריא ושלם. זאת הייתה לידה ראשונה? לידה ראשונה. והיה לי ממש כואב. כואב הלב, לא לראות הילד. את רוצה להגיד לה שרשום פה? אתם פניתם לוועדת שלגי. בראשיים. כן, לא, כן, אחר כך זה התפתח, כן. כן, ופניתם לוועדה הציבורית, הוועדה הציבורית פנתה לוועדת שלגי, וועדת שלגי... במסקנותיה, ואנחנו לא אומרים שאנחנו מאמצים את המסקנות או לא מאמצים את המסקנות, אבל במסקנותיה נאמר שהוא נפטר בלידה, באמת בבית החולים הדסה בירושלים, בעשרה ביולי, ונקבר למחרת בבית העלמין שייח' באדר. לא נתנו לי שום... ויש רישום על כך ב... בסדר, זה בדיקה, בדיקה. זה העבודה שלנו. זה העבודה שלנו, אבל אני רק מביאה לידיעתכם את המסקנות. טוב, זו אינפורמציה. טוב, השני היינו עברנו מן מסלת ציון למעברת נסיונה. והייתי בהיריון אחרי זה. הלכתי לבית לידות רחובות, ילדתי הילד, לקחו ילד בריא ושלם מן הידיים שלי. את ילדת בזמן? זה היה בחודש התשיעי? בדיוק, בחודש התשיעי. בעלי היה בסבא, אני הלכתי לבית חולים, ילדתי אותו בית לידות רחובות. כן. ולקחו ילד בוכה, אין לו שום דבר. היום הראשון לא אמרו לי, היום השני לא אמרו לי, היום השלישי באו לי, יפש לי על חלב, אמרו, הילד מת. ואת לא ראית אותו גם כן אחרי הלידה? איפה הילד? תביא לי הילד, אני רוצה לתת לו אוכל, לתת לו... התחילו גם לי, לקחו לי הילד, זהו. את ראית אותו רק אחרי הלידה? אחרי הלידה בריא ושלם. ואחרי זה שום דבר? לא רוצים לראות, זהו. באו לוועדה. אחרי שלושה ימים אמרו שהוא נפטר. כן, אחרי שלושה ימים באו להגיד לי, כן, נשמע להסתער סתם. הייתי אומרת, אלוהים, אני לא, כבר, אני לא יודעת מה לעשות. וזו הייתה הלידה השנייה שלך. הלידה השנייה. אז למה ללידה השנייה יש מהוועדת שלגי
אמרו שהוא נפטר בבית חולים רחובות. סתם, זה לא נכון. ביולי 52. זה לא נכון. לקחו אותו בריא ושלם. ואמרו שכנראה נולד נפל או משהו כזה. לא. אלו לקחו הילד 4 קילו, שקלו אותו 4 קילו בלבן העיניים שלי. ואמרו לך שהוא שוקל 4 קילו. כן. אתם קיבלתם אחרי שנים צווי גיוס? כן, בעלי גר על... על מי? על מי צו? גר על... על מי צו גיוס? הרי לא היה להם שמות. רגע, אחר כך אם תרצי תוסיפי, לא יכולים לשמוע את... הוא אומר לי, הוא השמיד עלי. סליחה, שושנה. כן. אתם, לשני הילדים לא היה שמות כי... לא היה שמות. לא היה. אני רציתי ללכת את שם. איך קיבלתם צווי גיוס? על שם מי? אני... על שם הילד השני, אני חושבת. הילד אבל השני. היה לו שם? אין שם, זה השרה. אז אני... קיבלתם צו גיוס בלי שם? בלי שם. שלחו צו גיוס בגיל 16-17 כן. לבית. בלי שם? בלי שם. יש לכם איזה העתק מהתעודה הזו, מהצו? גרע אותו, גרע אותו, התעספנת גרע אותו בעלי. קיבלתם בכלל עוד איזה שהם ניירות ביחס לילדים? לא. לא קיבלתם. אבל בסדר, הוא מת, תנו לי על גופה, לראות אותה. כן, בסדר. נכון? לראות אותה, אם הוא מת, אם הוא חי, שום דבר, שום דבר לא... והחלפתי בית חולים אחר, הייתי אומרת, הילדים, הורגים לי הילדים בית חולים זה, הורגים לי הילדים, אני לא רוצה כבר ללכת לזה בית חולים ולא לא. ואחרי זה ילדת, הכל היה בסדר? בעד הלכתי להחליף בית חולים והייתי בוכה, באותה רגע נכנסתי לבית חולים, עשיתי לידת בבית, אז אמרו זה לא טוב, זה... אני במעברה. אז הלכתי לבית חולים ממשלתי בסרפן לידת ושילנתי כסף בגלל שיתנו לי הילד בריא ושלם לידיים שלי והייתי בוכה רק תתנו לי הילד אם הוא חי אם הוא מת וילדתי בית חולים מסרפן, אסף הרופא. את רוצה להוסיף משהו? אז תקומי. אם את רוצה להוסיף תקשי. שמי ריקי. ריקי מה? ריקי, אני ביתה השנייה, שמי ריקי טבילי טל. מה שהייתי רוצה להוסיף, זה מאוד חשוב לבדוק את כל הנתונים של ועדת שלגי, שלדעתי מראייה של כל המסמכים, ישנם שם כמה דברים שלדעתי הם שגויים, ומאוד חשוב לשים לב אליהם. אני רוצה לומר שאמי, הוריי, במיוחד האמא, אמא היולדת, כל החיים היא נשאה איתה את הסבל ואת הכאב הזה. זה דברים שגם אפשר לומר שהם יוצאים החוצה אולי גם עכשיו, בשנים האחרונות, שאין מה לעשות. איך אומרים, אדם נולד עם כל מיני דברים וזה יוצא אחרי הרבה שנים. וזה בהחלט משפיע מבחינה רוחנית ונפשית וכל מיני דברים מסביב. לצערי, אני כילדה שנולדתי בבית כזה, וגם החיות האחרות יכולות להעיד, שאנחנו, לאחר שקרה מקרה כזה עצוב ועגום, אני בכל אופן מרגישה שיהיו בריאים, יש לי שני אחים נוספים, אנחנו כרגע 6, 4 בנות ו2 בנים, בכל אופן, את כל, אני מרגישה שבגלל מה שקרה, אז להורים יש במיוחד אהבה מיוחדת לאחים האחרים, כן, באופן מיוחד, מאחר והם נפגעו. זאת אומרת, יש לזה השלכות בכלל נפשיות ורוחניות לאורך כל הדרך. גם אצל אבא היו משברים. אני כרגע לא רוצה פשוט להיכנס לזה. אני רק רוצה להגיד... כן. שאנחנו לא יושבים כוועדת עירור... על ועדת שלגי. היא ועדה בזכות עצמה, כמו שאנחנו ועדה בזכות מינוי של עצמנו. ואנחנו לא נלך לבדוק את הממצאים שלה, אנחנו רק הודענו את זה בתור אינפורמציה. אנחנו נבדוק מה שאנחנו מוצאים לנכון. אתם בודקים לבד, אני מבינה, כן. עכשיו, עוד דבר אולי כדאי להזכיר, אמא הרבה פעמים הייתה אומרת שהייתה איזה יולדת שהיא גרה בנס ציונה, שהייתה יכולה בהחלט להעיד
על הדברים האלה. לצערנו, אני באמת אולי אעשה מה שנקרא בדק בית בנס ציונה, במקום מגורנו, ואנסה למצוא את האישה הזאת. זו אישה במבוגרת, שהיא הייתה בשעת אחת הלידות שלה, והיא לא פעם אחת כשהיא נתקלה בה, היא הסתכלה אליה בעיניים, כאילו אני יודעת את האמת, רק אני מפחדת לדבר. טוב. היא לא רוצה לדבר, ואם אני אעשה, אנחנו ננסה שוב למצוא את אותה אישה, ונמצא אולי איזה פרטים, האם יהיה ניתן להכניס, להביא אותה לפה לעדות, גם בעל כורחה. כי בפירוש מסתכלת אליה בעיניים, ואומרת לה, אני יודעת את האמת, רק אינני רוצה להעיד. טוב, זה העניין שלכם. אתם, לא, אתם יכולים, לפי המספר של התיק, 163 על 96, זה רשום בהזמנה, או לשלוח איזה עדות בכתב של האישה הזו, אם אתם מצליחים. היא לא רוצה להעיד. השאלה אם ניתן להביא אותה, גם אם היא איננה רוצה. אני לא חושב. תמסרו את השם בכתובת שלה. זה צריך לברר. כן, דבר את הכתובת. המיילדת עצמה. תעבירו את שמה אלינו, ושמו את מספר התיק. היא עדיין חיה, והיא מסתכלת בעיניים כאילו שהיא יודעת. טוב, תראי. אתם תעשו מה שאתם מוצאים לנכון. יש לכם את מספר התיק, אתם יכולים לפנות. תודה רבה. איפה? האם נמצאת פה מרים שמואלי? לא, אבל נמצא פה בתיק 80-96. גברת פנינה יצקן או חנה ריינשרייבר? אז בבקשה. בבקשה, הוא יעיד על זה. שהתבקש לתת שתי מנות דם? בסדר. בבקשה. אז תמסרו לדוד, והוא ימסור לנו. תביא את גם כתבו. תשבי על ידו, תבקשי שם מישהו שיפנה את ה... שמי שלום אלטמן, אני האח של האמא, של סוניה. אמרת אלטמן, א' למד. א' למד, כן. תת מם, נו. אח של סוניה לייטמן? כן. אלטמן. היחיד, אלטמן. אח של סוניה לייטמן, שהיא האמא של ברוריה לייכטר? בדיוק. אז מעיד, איך אמרת השם הראשון? שלום. שלום אלטמן. בתיק 80-96, ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אז בבקשה, מר אלטמן. אולי אני אתחיל בזה. תתחיל. שאני ואחותי, אחרי השואה, אחרי אושוויץ, נשארנו לבד. אני חיפשתי את מישהו ממשפחה, גלגלתי מגרמניה, בפולין, ומצאתי את אחותי, את לייכטר, ואמרתי, אני בפולין לא נשאר. ברוריה, כן? לא, סוניה, אנחנו מדברים על אחותי. כן. אמרתי, סוניה, על אדמת פולין אין לי מה לחפש יותר. אני נסעתי לגרמניה, משם נסעתי ללמוד מקצוע להולנד, לאמסטרדם, ואחותי כתבה לי, אנחנו נשארנו לבד, אני בא אחריך. היא גם באה לאמסטרדם. למדתי באמסטרדם, כאשר פרצה כאן מלחמת השחרור ב-48, אני ראיתי שעם בלי חתיכת אדמה זה לא עם, למרות שהייתי בין 14-15, אני באתי מחל עם מתנדבי חוץ לארץ, נסעתי מהולנד לצרפת לאיזשהו בית מלון, נפגשתי עם אנשי... מר אלטמן, כן. אנחנו עוסקים בברוריה לייכטר, האם אחותך באה איתך לארץ? לא. לא. אני רוצה להגיע לזה, אם אדון רוצה... תראה, אנחנו לא יכולים בכל תיק לכתוב את ההיסטוריה של כולם. שאל אותי שאלות ואני אענה לך. אז אני אשאל אותך. אני אענה לך, בסדר. אתה אח של סוניה לייכטר. בסדר, כן. ברוריה, הבת שאתם תובעים לברר את מסיבות העלמותה,
היא הבת של סוניה, ברוריה. בת אחותי, כן. בת אחותך, סוניה. איפה ברוריה נולדה? היא נולדה בישראל, נגמל לי ב-49. אמרת שאחותך לא באה לישראל. רגע, אז אתה לא נתן לי לדבר, אז אני... אני רוצה תשובה, אתה אמרת שאני לא רוצה עוד מילה. טוב, בסדר, תשאל אותי. מתי... אני נולדתי ב-48, אני באתי לא מאחותי, אחותי נשארה בהולנד ואני באתי עם... בסדר, אז מתי באה אחותך? אחותי באה נגמל לי ב-49, משהו כזה, אחריי. אני באתי ישר לצבא, אני לא הייתי. היא באה לבד, אף אחד לא... עם הבעלה, עם עוד בן שנולד בהולנד. יופי. אז הגענו אל אחותך שהגיעה לארץ. ב-49? אני חושב. מהולנד. נכון. איפה שיקנו? שיקנו אותה? באיזה מחנה? הם היו בבית עולים, נגמל לי, בפרדס חנה, נגמל לי ככה. הם שלחו אותם להכיר החדשה על יד רחובות. אמרו שבונים מושב חדש, שהוא רצה להיות מושבניק, בבית אלעזרי. אז היו בקיר החדשה, אז על הכביש, זה על יד קפלן. כן. ושם חיכו עד שיבנו את המושב. עכשיו, פה השתמשת בלשון רבים, זאת אומרת, גם אתה היית שם? לא, אני הייתי חייל, אני עוזר ואומר, בסדר. אני חייל. טוב. אבל היות שזו אחותי היחידה, בכל חופשיית לא היה לי איפה ללכת, אז מובן מאליו, בכל פנאי הייתי במפקדת פיקוד הצפון, בנצרת, קפצתי לקיר החדשה לאחותי. כן, אז כל מה שאתה אומר, אתה אומר על סמך מה ששמעת... מה שמעתי? אצל אחותך. יש דברים שהוא... אני הייתי נראה בכל העסק הזה, אתה לא נתן לי לדבר, אז אני מצטער, אז אני תשאל אותי ואני אגיד לך. אתן לך לדבר, בבקשה. אמרתי בכל החופשות שהיה לי, באתי אל אחותי. יום אחד אני ראיתי שהילדה כמעט לא... אבל עוד לא אמרת אותי. לנו מתי היא נולדה. זה אומנם כתוב, אבל תחזור. נגמל לי ב-49. ביוני? ביוני, כן, באמצע, ביוני 49. באיזה מקום היא נולדה? שמה, ברחובות. ברחובות. בקפלן היא נולדה, אבל הם היו עד... עוד גרים על כביש אחד, הקיר החדשה. בית אלעזרי, כן. הבית אלעזרי עוד לא היה, עוד לא היה קיים. בסדר. אבל חיכו לבית אלעזרי. אז יום אחד, כשהייתה בת שנה, אתה ראית שהיא לא מרגישה טוב? אני באתי, כמו שרגיל, היה לי ככה מיטה בפרוזדור, כי לא חשוב. באתי שהיא לא מרגישה טוב. אמרתי, סוניה לאחותי, מה מילדה? היא לא, כמעט כבר לא מכירה אותי. אז היא אמרה לי, יש לי הפניה לבית חולים. מרופא מרחובות, מוזס נגמל לי, קראו לו, לא יודע פיתוק, נגמל לי אני. אמרתי, סוניה, תקרי שמיכה, תטפי אותה, נצא לכביש, כי אגרנו על הכביש, לקחנו טנדר צבאי, אני בתוך חייל, הרמת את היד, עצר לי טנדר, לקחנו עם הילדה, נסענו לבית חולים, הקריה, הדסה, בית חולים מתל אביב, נגמל לי הקריה. מה, בתל אביב? הקריה או הדסה? הקריה נגמל לי, הקריה נגמל לי. טוב, באנו לשם, וזהו, השארנו את הילדה, וחזרתי עם אחותי למקום. אגב, במכתב אתם כותבים אסותא. אסותא, זה מלבבל, או אסותא, או... היה כבר אסותא אז, ב-49, אני לא זוכר. לא, אתם צריכים... קריה. קריה, לא ברור לי, אני באמת, לא... כן. אז באנו, כבר היה אחרי צהריים, אולי 8, אולי יותר מאוחר. לי היה מיטה על הפרוזדור, כי למחרת הצטרכתי לחזור לבסיס, אבל הייתה לי הרגשה לא טובה. לפני אור הבוקר, יצאתי לכביש, לא אמרתי להם שום דבר, תפסתי טרמפ ונסעתי לבית חולים. אחרי יום שהיא הייתה בבית חולים? כן, יום או חצי יום. בסדר. זה, אם נדייק, אם יצאנו בבוקר, לא יודע מה, אז זה בתחרי צהריים. והיה עוד לילה שאני יצאתי מרחובות אל תל אביב. באתי, מה שלום הילדה? אמרו לי, חיילצ'יק, לך תתן שתי מנות דם. בסדר. הלכתי, נתתי שתי מנות דם,
חזרתי עם הפתק לאותו איש שם, לאותו הרופא שאמר לי, לתת שתי מנות דם. נו, אני יכול לראות את הילדה. הילדה נפטרה הלילה. נהייתי נאיבי. הייתי בן 16. נפטרה, מה? אני לא ביקשתי תעודת רופא, לא ביקשתי לראות את הרופא. לא ביקשתי כלום. קניתי את זה מה שאמרו לי, נפטרה, חזרתי לאחותי, לרחובות. סיפרתי מה שסיפרתי, לי היה כבר מאוחר, אמרתי, אני צריך לרוץ לבסיס, כי שם יתלו אותי. זה מה שאני יכול לספר לכם. הילדה הזו קיבלה אחרי כמה שנים צו גיוס לצבא? אני לא יודע. לא יודע. מי פנה לחברה קדישה בשנת 1990 לעשות ברורים שונים? טוב, אני כבר גמר. אם יש עוד שאלות... יש לכם שאלות עליי. יש לכם שאלות. את חנה ריינשרייבר? אני חנה ריינשרייבר ונולדתי בשנת 51 אחרי מותה של מותה או לא מותה. את אחות של ברוריה? אני אחות של ברוריה. הסיפור שהסתובב בבית היה מאז שאני זוכרת את עצמי סיפור של חוסר ודאות שלא יודעים בעצם מה קרה איתה, שלאורך השנים ככל שאבי התבגר הוא חזר וטען שהוא בטוח שהיא חיה ושהיא נעלמה או לא יודעת מה, וכנראה שהגרסה שלו הלכה והתחזקה בתוקף כל האירועים מסביב הציבוריים בנושא הזה. הסיפור של אבי הוא, ואני מספר את הסיפור שלו כי לצערי הוא לא יכול לדבר, הסיפור שלו הוא שהוא בא, יש פה גרסאות שונות, כי אמי טוענת שהילדה הייתה מושפזת יותר מיום אחד, ודודי טוען שזה היה לילה, כך שיש פה בעיה לגבי הזיכרון שלהם. בכל אופן, אבי אומר שכעבור יומיים הוא נסע לשם כדי, כשהוא לא ידע, זאת אומרת הוא לא זוכר שדודי אמר לו שנפטרה, הוא אומר שהוא נסע לבקר אותה, וכשהוא בא לשם אמרו לו שהילדה איננה ושהיא נפטרה. הוא דרש לראות את הגופה שלה או משהו ב... בעניין, והוא טוען שהתייחסו אליו בגסות רוח ואמרו לו שאם הוא יעיז לעשות בעיות הוא ייאלץ לשלם את כל דמי האשפוז שלה ודמי ועוד כל מיני דברים כאלה. הוא כעולה חדש, כמו שאתם מבינים, ניצול שואה, פשוט לא ידע מה לעשות והלך משם, ובעצם בזה נגמר הסיפור העובדתי. אני לאורך השנים, מאחר ואבא יצא לפנסיה והוא נכנס קצת לדיכאון בנושא הזה, והוא חזר והתעקש ודיבר על זה בלי סוף, והחלטתי לחפש, לראות אם יש רישום, כי הם מעולם לא עשו את זה, לראות אם יש רישום בחברת קדישה. והתקשרתי לחברת קדישה, אני כבר, זה היה לפני נדמה לי 4 שנים. והזמינו אותי לשם והראו לי ששמה רשום בספר, בספר. איפה, באיזה מקום חברה קדישה? בקריית שאול. קריית שאול. והם אמרו שהם יכולים לראות לי את החלקה שהיא קבורה, ולקחו אותי לשם, ואני חשבתי שאני עושה מעשה טוב, כי אין לנו קבר במשפחה, ומצאנו את הקבר ואפילו הקמנו מצבה, אבל אבי מאוד כעס עליי וטען שאני בעצם מקימה מצבה למישהי שמבחינתו היא חיה. מה ראית כשביקרת שם במקום? שטח מוזנח לחלוטין. שטח מוזנח והיה איזה ציון שם? שום דבר. רק לפי הרישום בספרים של חברה קדישה הכרתם את החלטה? כן, הוא בא והלך עם מקלון כזה, מקלון מדידה ו... ואמר לך, זה המקום. זה המקום. המקום נראה מוזנח לחלוטין. והוא טוען שבגדול זה קבר ילדים שאתם בטח מכירים כללי. את הסיפור. כן, אני לא יודע, עכשיו לאורך זמן אני שמעתי גם סיפורים על קברים שלא נמצא שם, אני לא יודעת, אבל זה העלה בי איזשהו ספק גם. האמת היא שאנחנו עושים את כל הדברים האלה די בשמו של אבא, שאני חושבת שאם הוא יכול היה זה מה שהוא היה רוצה שנעשה. אז היום יש שם מצבה על שם ברוריה? יש מצבה על שם ברוריה, אבל כל מה שעומד מאחורי המצבה זה הסיפור שסיפרתי. מתי ראיתם את המצבה לאחרונה? שאנחנו הקמנו אותה. כן, כן. היינו שם לפני 4 שנים. היא קיימת עוד היום? היא קיימת, בוודאי. מצבה עם שמה וכל מה שנדרש. זה שאתם עשיתם לפני 4 שנים. שאנחנו עשינו לפני 4 שנים. ושקודם לא היה שם שום דבר, כלום.
אני חושבת שזה מה שאני יכולה להגיד בעניין הזה, זאת אומרת, שבעצם יש חוסר ודאות מאחר ולא נראתה הגופה ואף אחד לא התייחס. רגע, סליחה, יש לי פה מסמך, סליחה שלום. אחותי התקשרה ובררה במשרד הפנים, ובמשרד הפנים מופיע שהיא נפטרה ב-64, בדצמבר 64. זה מסמך שאין לכם אותו, שהיא הוציאה אותו רק עכשיו. אפשר לקבל את הלאה. ויש גם תמונה שלה, אם זה חשוב לכם גם, אני לא יודעת. ויש עוד דבר, יש לי פה גם פנקס קופת חולים שהיא מופיעה, שמה מופיע פה, זאת התמונה שלה. ובמשטרה... יש לה מספר סטזורות. התמונה לא תועילה. זה הוצאתם עכשיו את התעודת פטירה הזו, כן? תמצית רישום. סליחה? את התעודה הזו הוצאתם לפני... עכשיו, לצורך ה... כן, לצורך ה... טוב, צלם את זה, לתחזיר. רק את זה ששמה הוא ברנדי, בכל הראשונים ולא ברור. ראינו בתעודת הזהות של העם. ברנדל, כן. כן, כן. גלובל. האם אביך אי פעם שפך את ליבו ואמר למה הוא חושב שהיא עוד חיה? הדבר היחיד שהוא טען זה שההתייחסות אליו הייתה מאוד מוזרה, שהם התייחסו אליו בגסות רוח, וזה נראה לו חשוד כל ההתייחסות אליו כשהוא בא לבקר אותה, זאת אומרת שהוא בא לראות אותה. יכול להיות שכמובן יש פה דברים נוספים, אבל ברמה, בדברים, הדברים שהוא אמר זה זה, זאת אומרת שהכל נראה לו מאוד מוזר. הדבר הנוסף שהוא אמר זה שהוא הכיר את ה... שהוא פתאום זיהה את הרופא שטיפל בבית חולים, ושהוא זכר אותו מפולין, ושהוא לא היה רופא, אלא הוא זכר אותו כאח, לא כרופא, והוא הציג את עצמו שם כרופא. אבל בעיקר אני חושבת מה שעשה לו לא נוח זה כל היחס כלפיו, זאת אומרת מין תחושה שאו שמסתירים ממנו משהו או שפוחדים שהוא יציק וישאל שאלות רבות מדי, זה מה שהציק לו. האם לא נכון שהוא הגיע לבית חולים, כך אני הבנתי, כיומיים אחרי שהיא נפטרה לפי הטענה? קשה מאוד לדעת, זאת אומרת, אני לא, יש פה גרסאות שונות. כי את אמרת, סליחה, את אמרת שהדוד שלך נסע ובא ואמר שהילדה נפטרה, ואביך נסע בלי לדעת שהדוד שלך היה שם, נסע כנראה יום אחרי או משהו כזה, אז אני עושה חשבון שהוא היה יומיים אחרי שהיא נפטרה. תראה, יש פה גרסאות שונות, זאת אומרת, גם אמי היום אומרת שהיא לא זוכרת בשום פנים ואופן שדודי בא ואמר שנפטרה. כך שיש פה גרסאות שונות, קשה מאוד לדעת. דודי למיטב זיכרונו חושב שהוא כן אמר. הוא גם מדבר על זה שהוא חלם חלום ושמע אותה קוראת לו, ובעצם החלום הוא שהריץ אותו לבית חולים. יש פה גרסאות שונות שקשה לדעת מה, אבל הגרסה של אבי ואימי בעניין הזה די תואמים, והם טוענים שהיא הייתה יותר מיום אחד, קרוב ליומיים או יומיים, והם באו בלי ידיעה מוקדמת על פטירתה. תגידי בבקשה חנה, אתם כותבים ש... אילצו את האבא לחתום על איזשהו מסמך. כן. הוא אז ידע לקרוא על מה הוא חותם? הוא לא ידע.
הוא לא ידע לקרוא, הוא לא ידע עברית, לא לקרוא, לא לכתוב, וגם לא הבין את השפה. ואמרו לו ש... שאם הוא לא יחתום, הוא ישלם כסף. בטוח שזה הוא הבין. כסף הוא כנראה ידע מה זה. הוא חתם על משהו, כן? לפי דבריו, כן. לפי דבריו, כן. עכשיו, אתם קיבלתם איזה צו גיוס לרוסיה? שום דבר. שום דבר. זאת אומרת, מאז זה בעצם נמחק. כן. ואתם גם לא פניתם לשום ועדה שטיפלה בזה קודם? שום דבר. רק עכשיו התעוררתם? זה לא בדיוק רק עכשיו. בעקבות הפרסומים? לא, לא, לא. זה לא, זאת אומרת, הסיפור התעורר בתוך המשפחה הרבה מאוד זמן, אבל לא ברמה של לעשות משהו בנושא, לא. אבל אני שואל עוד פעם, אם את יכולה לקבוע יותר בוודאות באיזה בית חולים זה קרה? אני ניסיתי לברר, אני התקשרתי, אבל הם טוענים שאין להם אפשרות לדעת, כי אין להם את התיקים מהשנים האלה. את פנית לבית חולים אחד? לקריה ולאסותה. פנית ואין בשניהם לא, ולא יכלו, לא היה לא. רישום. עכשיו אני גם ניסיתי למיטב זיכרוני לשאול אם הם זוכרים מאיפה בבית העלמין, אם הם יודעים, יש להם לא, רישום ואין להם. וחברה קדישה מאיפה הם קיבלו הם את אמרו הגופה. לי שלא. לא, אין להם. לא. כך שאני לא יכולה לדעת בוודאות, אבל זה מה שאני מוכרחה לומר שזה היית, היו אלה שיחות טלפוניות, זה לא שבאתי באופן אישי. אני לא יודעת מי דיברתי, לא יודעת מי... אז את לא ראית באופן אישי את הרישומים של חברה קדישה? לא, זה כן, אבל לגבי בית החולים זה נעשה טלפונית, זה לא נעשה... כן. טוב, תודה רבה. אוקיי, תודה. אני רוצה לשים עוד חד קטן, אולי... לא, תעשי. קצת מוזר לי. אני הייתי עם בת אחותי בחברה קדישה, היא לקחה אותי בכל אופן. ענינו למעלה ומצאנו הכל רשום, אומר, יבוא טכנאי של בית הכפרות ויראה לכם איפה זה היה. היינו עם הטכנאי, הלכנו, פתאום הוא נמד במקום מסוים, והוא אומר, רגע אחד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחת, שתיים, שלוש, כאן תראו.